star. Wake up where the clouds are far behind me, where trouble melts like lemon drops. High above the chimney top, that's where you find me. Oh, somewhere over the rainbow, bluebirds fly, and the dream that you did to, oh why can't I, oh, someday I wish upon a star. Wake up where the clouds are far behind me, where trouble melts like a lemon drop. High above the chimney top, that's where you find me, oh star. יקרה, 5 שנים חיכיתי בסבלנות וקצת בשעמום ליום שתצטרפי אליי לחופשה האינסופית כדי שנוכל ליהנות ולבלות ביחד ללא מגבלות. מיום שהכרתי אותך את לא נחה, את עובדת, תחילה בעבודות מזדמנות כסטודנטית ואחר כך במשך שנים רבות ומסורות במגוון תפקידים באוניברסיטה. אך במקום הראשון והעיקרי היה תמיד הבית והמשפחה. גידלנו יחד משפחה מקסימה ואוהבת. בנותינו המדהימות ומשפחותיהן גורמות לנו אושר ונחת. זכינו בחתנים מקסימים, והדובדבנים שבקצפת הם 5 נכדינו האהובים. ועכשיו זה הזמן שלך לממש את כישורייך ולעשות רק מה שאת אוהבת. אשמח לצעוד איתך בשבילי ארצנו, לתור את הארץ לאורכה ולרוחבה, ליהנות מצעידת בוקר בים, וכשאפשר יהיה אז גם לצאת אל העולם. אוהב אותך ושמח במה שיש לנו. טאטה, אני אוהב אותך, אני מקווה שיהיה לך מאוד כיף בפנסיה. טאטה, אני אוהבת אותך ומקווה לבלות איתך הרבה בפנסיה שלך. טאטה, אני מברכת לחזור ממש ממש טוב. את תוכלי לבלות הרבה עם שפי ושיהיה לך פנסיה וימים ממש טובים. אימי יקרה שלי, עבדת כל כך קשה, כל כך הרבה שנים, ומגיע לך עכשיו ליהנות ולקייף עם שפי ועם כולנו, ואני אוהבת אותך. רינה, איזה כיף, סוף סוף יצאת לחופש המיוחל. תחיי את החלום ביחד עם שפי, ביחד איתנו,
הרבה חופשי וזמן נהנה, ותעשי את כל מה שאת רוצה ותמיד רצית לעשות. מזל טוב. מזל טוב. טאטא, איזה כיף לך שאת יוצאת לפנסיה ותוכלי לבלות איתנו יחד. אמא, המון המון מזל טוב, אנחנו אוהבים אותך ומאושרים ומאחלים לך המון המון כיף ובילויים ובריאות, ושתמשיכי להיות כזאת מדהימה ואנרגטית. ומאוד מאוד מתרגשים בשבילך ובשביל צביקה שתוכלו לטייל אין סוף. ובן, רצית לאחל לטאטא עוד משהו? מה? מזל טוב תכיר. איך היא הגיעה? הוגיעה. וגם הוגיעה. די, נו, די, בן, תגיד מזל טוב. מזל טוב. נשיקות. נשיקות. שירי נוצקה, אני אוהבת אותך, ואני מאחלת לך שתהני מהחיים החדשים, ביחד עם צביקה, והרבה נחת מהילדים והנכדים. רינוש, אחותי החמודה, אני כל כך מאושרת בשבילך, שיהיו לך חיים מלאים והתחלות חדשות, וחופש לבחור לעשות מה שבא לך, וליהנות בקרב המשפחה, לבד, ביחד עם צביקה, מה שבא לך. אוהבת אותך מאוד, אוהבים אותך. מאוד מאוד. מגע בידייך שיבוא ויעיר למשמע כל צחוקי נו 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 קנצה לי גודאי נו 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 קנצה לי גודאי ממעמקים קראתי אלייך בואי אליי מול ירח מאיר דרכך שוב אליי נפרסו ונמסו מול מגע של ידייך באוזנייך לוחש שואל מי זה קורא לך הלילה הקשיבי מי שר בקול עלייך אל חלומך מי שם נפשו שתהי מאושרת מי ישים יד ויבנה